Shalom, the next dance, Chita Meshagat. Face to the center, we start with right. Open behind, face outside, cross with the right, 7, 8. Left, right, behind, face to the center, cross with left, 7, 8. Up on left, cha-cha-cha, back, and 1, 2, 3. From here, down and up, clap, pivot with right, left, right. בוא נעשה את החלק הראשון, הצידה לאחור. הצידה לאחור, פנים החוצה, סיכול בימין, 7, 8. הצידה לאחור, חוזרים מרכז, שמאל, סכל, 7, 8. על 2 שמאל למעלה, סיכול 2, 3. על 2 שמאל מאחור, 7, 8. יורדים. עולים, מחיאה, ציר, שמאל ימין. Second part, we go in. Cha-cha right, cha-cha left, both Yamanite with left. Cha-cha right, cha-cha left, clap, 2, 3, 4, facing out. אותו דבר אנחנו יוצאים החוצה. Cha-cha ימין, cha-cha שמאל, על 2, שמאל צעדה תימנית לאחור. Cha-cha בימין, cha-cha בשמאל, חצי ימינה, 2, 3, 4 מחיות. Third part, face to the center, hands here. Cha-cha right, cross left and right. Cha-cha left, cross, cross. Cha-cha back, right and left. Slow, slow, pa-pam. זה בעצם היה החלק השלישי. אנחנו מתחילים בעצם את הכל מההתחלה. We start from the beginning and then we have a new part on the line. So it's going to be the third part. It's go like this. Cha-cha right, cha-cha left, full turn and a half. Back, cha-cha-cha. Back with right, cross, cross. זה חוזר עוד הפעם. החלק הזה החדש, צ'אצ'ה ימין ושמאל עם הידיים. סיבוב וחצי, גב לאחור, כתף ימין החוץ למרכז, סליחה. צעדה תימנית, סיכול, סיכול. And then we start from the beginning, אנחנו מתחילים את הכל מההתחלה, עד לסיום, בהצלחה, good luck. בכוכב אמר לי עכשיו שעוד שבוע שבועיים יוצא מהכלל מהשיר הדומלל ממלך עד שואב מים כל מי שיוכל לגן שגדל בזדות המלכות השנה יקרה לו דבר חריג ומוזר יהפוך משוגע בבינה או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו אין שום שכל ודעת או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו אין שום שכל ודעת רצם את עיניו אמר בקול קצת עצור אין היגיון, זה לא רעיון תקשיב לי שריה אילו רק שנינו נדאג לעצמנו נהיה בדק ורואים סוג אבילים כאלה סילים מוצמת משוגעים או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו אין שום שכל לדעת או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו אין שום שכל לדעת הסתדר תביא לי מכחול קצת צבע ללא דאגה כמו הצגה נאכל ואז נשתגע על המצח של שנינו נצבע לעצמנו סימן מוסכם ומובהק נביט זעזע עם חיוך שכזה נסתכל מסביב ליצחק או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו אין שום שכל ודעת או-הו-הו-הו כל המדינה משוגעת או-הו-הו-הו זה סיפור החיטה משגעת